היי, קוראים לי ולדימיר טוקרז, אני עושה את הקורס של נושאים מתקדמים באבטחת המרחב המקוון. זה ממש 12, הצגת המחקר והפרויקט שנעשה שם, שבעצם מימוש שתי תקיפות קריים וברכנבכר. בואו נצלול. אז בגדול, התקיפות האלה עברו כמה, כאילו זה תקיפות שיולדו בסוף שנות ה-90, ועברו כמה וריאנטים, ועוד גם אחרי 2012 היו עוד וריאנטים כמו רובוט וגראונד שמצאו של בכנבכר, ולכן יש פה אפילו יותר מ-14 שנות מחקר קריפטו מה שנקרא, ותקיפות שלהם. במעבדה הזאת עשיתי לקוח ושרת, שתי מכונות אובונטו, שתי מכונות אובונטו 22.04, שרת רץ על, כאילו ה-IP שלו זה 192.168.163.130, לקוח זה 192.168.163.129. בשניהם קיבלתי גם את השרת וגם את הלקוח, כאילו אפליקציות בעזרת OpenSSL 101E, קימפול ישיר, זהו. השרתים של קריים מוצאים על פורט 443, השרת של בכנבכר רץ על 444. עכשיו, אני אדבר על קריים בהתחלה, ואז על בכנבכר, ונציג דמוים. נתחיל בקריים, שקיבל את ה-CD 2012-49-29, ובסוף קריים זה תקיפה שמבוססת על TLS ישן, שתומך בתחיסה ובהצפנה. הציג את זה באקו-פארטי 2012 ריזו ודאנג. עכשיו, הם ממש בכנס הזה, בלייב סשן, הצליחו לשחזר בעצם עוגיה בפחות מ-30 שניות, שזה ממש מהיר. עכשיו, המחקר התיאורטי של הדבר הזה בכלל הוצג על ידי ג'ון קלסי ב-2002. הוא כזה סלל את הדרך התיאורטית, והם מימשו את זה, כן, זה מה שקרה שם. עכשיו, מה הבעיה העיקרית שמאפשרת את התקיפה הזאת? זו בעיה שהיא בעיית דיזיין בפרוטוקול, ובאמת החולשה נובעת מזה ש-TLS וקומפרשן הופשרו, זאת אומרת, סליחה, הצפנה וקומפרשן הופשרו ב-TLS, ככה שבעצם איזשהו פריט מידע זלג לתוקף, ובהינתן ולתוקף יש דרך להשפיע על עניין הדחיסה וההצפנה ביחד, אז בגלל אורכים של הפלט, הוא יודע למצוא כל מיני מידע, ובעצם לשחזר את הסוד. יש 4 דרישות גם לתקיפה הזאת. אחד, שיעלון TLS מאופשר עם compression, מסוג deflate, שנדבר עליו תכף. דבר נוסף זה שתוקף יכול להסתכל ולראות אורכים שהם צפנים. כמובן, תנאי שלישי זה שתוקף יכול להזריק מידע שלו, כך שהוא יידחס ויוצפן, ומה שחשוב זה שהדבר הזה יקרה באותו הקונטקסט של הסוד האמיתי שהוא מנסה לפענח, כי אם זה בקונטקסט אחר, אז זה לא משנה, כי הוא לא צריך להוציא את המידע המעניין. זהו, זה בעצם נקודה 4, שהסוד יושב ביחד עם מה שהוא מנסה להדליף, אחרת אם זה בנקודה אחרת, זאת אומרת, נקרא לזה בסשן אחר, או אנחנו לא נדליף את המידע המעניין. מגניב, אז כזה איך הפלואו הזה בכלל הולך, יש לנו כזה plain text שעובר deflate, או הוסיף לו mac, encrypt ושולחים. מה שחשוב זה שהתחיסה קורית לפני ההצפנה. עכשיו, איך הסיפור הזה ייראה בין שרת לקוח? אז שרת יתחיל תקשורת קליינט יתחיל תקשורת מול שרת, ישלח לו קליינט hello, ויגיד לו, תשמע, אני תומך בדיפלייט ובנל, כלומר, אני רק תומך בדיפלייט כסוג תחיסה, והשרת תגיד לו, מגניב, אז שולח לו דיפלייט, ואז בעצם הם הסכימו שהם יעשו דיפלייט ביחד. אם הם מסכימים על דיפלייט, שזה ב-RFC 3749, כאילו ההסבר המלא של זה, אז בעצם יהיה התחיסה של המידע. עכשיו, ב-2004 היה לזה משמעות של לשמור מידע, bent-wise, דברים כאלה, זהו. אז עכשיו קצת על דיפלייט, מה זה דיפלייט? אלגוריתם תחיסה של זיליב וג'יזיפ, בעצם הרעיון הוא אנחנו ניקח מחוזת מאוד ארוכה, אנחנו נחפש תת מחוזות שחוזות על עצמם, ולכל תת מחוזת אנחנו בעצם נעשה, במקום זה שומר מיקום, שומר כמה אחורה ללכת בסטרינג, ומה האורך של להעתיק לשם, כן? זה בעצם כזה, איך שזה, לך D בתים ותעתיק L בתים לאן שנמצא עכשיו, זה כזה ה-highlight של זה. למשל, אם יש לנו את המחוזת הזאת, ABCDFG, זיז
זיז, ו-ABCDFG, אז בעצם מה היה לנו? היה לנו בהתחלה, מחוזת לשנה ABCDFG, אין התאמה קודמת, אז אותם הבתים, זיז, אין התאמה קודמת, אותם הבתים, ואחרי זה יש לנו זיז, אז זה בעצם פעמיים, כן? אז מה אנחנו נקבל? אנחנו נקבל מרחק 3 או 6, כלומר אנחנו פעמיים, ובחלק השני אנחנו נקבל מרחק 16, ללכת הרבה אחורה עד הסוף ולהעתיק 7 תווים. כן, אז איך זה ייראה? בהינתן והמחוזת הקודמת, אז ABCDFG 6, 3 ו-7, 16, זה בעצם המחוזת החדשה, כן? מגניב. אז האות, הסיגנל שעליו כל הסיפור הזה מבוסס, זה שאם, ככל שיש יותר חזרתיות בדאטה שמודחוס, אז הדאטה יהיה יותר קצר. ואפשר מזה ליצור בעצם איזשהו אורקל שמגלה לנו פריטי מידע. איך הסיפור הזה נראה? יש לנו את ה-TLS record, שבעצם מכיל שתי דברים. אחד, את הסוד שהתוקף מנסה לגנוב, ודאטה שהתוקף שולט בו. למשל, בואו נסתכל על דוגמה, שיש לנו איזשהו עוגיה, וממש עוגיה כזה, header HTML, הכל, וקוקי וסיקרט כלשהו, כן? ואז יש איזשהו דאטה שהתוקף יכול להזריק, למשל X דאטה. בסדר? אז במקרה הזה, נניח והתוקף דוחף את המחוזת סיקרט שווה כי הוא יודע שהפורמט של הסוד שהוא מנסה לגנוב זה סיקרט שווה משהו. עכשיו, התוקף לא יודע מה הסיקרט האמיתי, הוא רק יכול לדחוף לשם מידע. עכשיו, מה קורה לדאטה הזה בדיפלייט? אז בעצם, סיקרט זה מחוז שחוזרת על הפעמיים, נכון? אנחנו בעצם נקבל בקרף בסיקרט, זה 7 בתים. עכשיו, AAA לא מתאים, נכון? אז בעצם במקרה הזה אנחנו נקבל דחיסה של 187 בתים. עכשיו, מה קורה אם נעשה סיקרט שווה את כל התווים האפשריים, כן? מה נגלה? שבכל התווים האפשריים אנחנו נקבל את האורך 187, חוץ מתו אחד. באיזה תו לא נקבל 187? בתו שהוא 0, כן? כי הסוד האמיתי כמו שראינו פה, הוא מתחיל ב-0, ולכן אם אנחנו נעשה סיקרט שווה 0, אנחנו בעצם נחסוך בית אחד, וזה בדיוק מה שנקבל, אנחנו נראה 186 בתים, ובעצם ככה התוקף, אם הוא יודע לראות את האורך הזה, הוא יכול לנחש את הבית הראשון, ואז הוא יכול לעשות איטרציה על כל התווים בעצם ולהוציא את זה, כן? וכשהוא עושה את זה מספיק פעמים, הוא בעצם יוציא את כל הסיקרט. ובסיקרט המלא, המחוזת תהיה הכי קטנה שיכולה, כי כל הסיקרט הזה דחוס פעמיים. היא תהיה 26 תווים יותר קצרה, כן? זהו, אז מה שמעניין פה זה באמת שהתקיפה, או האורקל, או התוקף, אף בשום שלב לא רואה את הפליין טקסט של הסוד שהוא מנסה להוציא, כן? רק בגלל האורחים הוא יודע לשחזר את זה, בגלל הדחיסה והאורחים. בגלל שהוא מקבל את האורך של הסייפר טקסט, הוא יודע להוציא את זה. ובגלל שאם יש לי נקרא לזה, תוקף שנמצא ברשת, man in the middle, אז הוא יכול, בהנחה והוא יכול גם להזריק הודעות, אז הוא יכול להסתכל ולראות את האורחים, להזריק הודעות ולתקוף את זה, לעשות את זה כמה פעמים, עד שהוא מצליח להוציא את הגודל. ואז לכל גודל הוא יודע לבנות את הגודל הבא, בעצם לשחזר ולבנות את המחוזת. מגניב. עכשיו, התוקף לא יודע לקרוא את המידע המוצפן, אבל בגלל האורחים הוא יודע לשחזר אותו, וזה הטריק החשוב פה. עכשיו יש פה שאלה מאוד חשובה של כזה, אוקיי, מגניב, אז יש כזה RC4 או SGSCM, כלומר, האם Stream Ciphers או D-Modes, האם הם מציבים אותם, כן? כלומר, אם יש לנו אורך של הסייפר טקסט, והוא פלנט פלוס איזשהו fixed overhead, כלומר, עוד איזשהו אורך, האם זה מציל אותנו, כן? עכשיו, כמובן שלא, כי בסוף, גם פה, בגלל שזה סטרימי, עדיין יש משמעות לבית אחד, לאורך שלו, ולכן, כל עוד יש לנו סטרים, אנחנו עדיין יכולים למצוא את הבית הנכון, ואז לקבל את הקטנה בבית אחד, ואז בעצם מצאנו את הבית הנכון, אז אנחנו יכולים לעשות את זה לאורך כל הזמן, ולכן זה לא שומר עלינו. שאלה אחרת מעניינת פה תהיה, האם ה-SCBC, שהוא מצפין בבלוקים של 16, שומר עלינו, והתשובה היא כן, אבל גם על זה אפשר להתגבר. כלומר, באמת, מה הבעיה? אם יש לנו 18 בלוקים לכמות דאטה כלשהי, וניחשנו בית אחד נכון, עדיין כמות הבלוקים שנקבל תהיה אותה כמות בלוקים, כי יש לנו פאדינג, ולכן אנחנו לא נדע שפגענו בבית הזה, נכון? ואז בעצם לא ראינו את זה שפגענו בבית אחד. זהו, אז בעצם כאילו, האם זה בלתי מנוצח, או למה זה בלתי מנוצח? כן, בעצם, כי יש לנו פאדינג לבלוק מלא, ואז הבית האחד שלנו הוא נעלם בפאדינג הזה. אבל כמובן, שבעצם אם אני תוקף ואני שולט בדאטה, אז מה אני יכול לעשות? אני יכול לדחוף לפאדינג, כאילו של פאדינג שלם, כן, לכל ה-16 תווים, ואז אם אני רואה
אחד מה-16 תווים האלה קיבלתי בעצם איזשהו אורך יותר קצר בבלוק אחד פחות, אז אני אומר שראיתי שעברתי לכמות הבלוקים הנמוכה יותר, ואז בעצם מצאתי בדיוק את הבלוק שאני מחפש, או בצורה מאוד פשוטה, מצאתי את התו שאני רוצה. איך זה ייראה? אז בעצם התוקף יוסיף עוד 16 פדינגים שונים, לבית שהוא מנסה לנחש, כן? כלומר הוא ינסה לבית אחד 16 פדינגים שונים, נגיד באיזשהו ערך, יש לי את התו, ואז הוא מוסיף לו בית, 2 בתים, 3 בתים של פדינג, או לפניו, אחריו, כן, משחק עם זה, בעצם זה לפניו, ברור שזה לפניו, אנחנו חייבים שזה לפניו, אנחנו רוצים את הפדינג לפני התו, כדי שהתו, אם הוא יוצפן, אז הוא ילך אחורה, יכול להיות גם אחריו, ובגלל הדבר הזה, בגלל הבלוק, אז הבלוק יודחס, זאת אומרת, בתחיסה הוא ייכנס אחורה, זאת אומרת, הוא יהיה דחוס ויהיה רפרנס כזה במקומו, ואז אנחנו נקבל בלוק אחד פחות, כן? ואז זה אנחנו נדע למדוד, זה אנחנו נראה בעין. אז איך זה ייראה? אני עושה את האפס, ואז אחריו, כן, נכון, הנה זה התשובה, זה חייב עוד אחריו, אני אעשה את האפס, ואז אחריו את הפדינגים, אני אעשה 16 אופציות של פדינגים, עכשיו מה אני יודע? שבאחד מהם, יהיה בלוק אחד פחות מכל השאר, וזה האחד עם התו הנכון, וזה האחד עם הפדינג הנכון, אבל עדיין נכנסנו את התו. אז אם אנחנו נעשה את זה עבור כל התווים, עבור כל הפדינגים, אנחנו בעצם נדע לדעת מה התו הנכון. וזהו, זה בדיוק, זה ה-16 alignments, ואנחנו מוצאים את האחד עם הבלוק היותר נמוך, ואז אנחנו יודעים למצוא את התו הבא. אנחנו בעצם נסכום עבור כולם ונשווה אותם, כן? וזה הרעיון, כאילו, כן? ב-16 מהפדים ל-wrong character, אז לכולם יהיה אותו אורך, אבל באחד עם הצ'אנקטר הנכון, אז זה יותר קצר, ואנחנו יכולים לראות את זה, ואז בעצם אנחנו נדע מה התו הנכון, אז ככה אנחנו כל פעם נוכל למדוד, כן, זה בדיוק ה-5184, לא ב-5168. מגניב. וכן, אז כמו שאמרנו, ב-CBC, בבלוקים, זה כן מקשה עלינו, זה מוסיף לנו וקטור, כאילו, זאת אומרת, אנחנו צריכים לתקוף יותר, בסטרימים זה לא משנה כל כך. מבחינת המימוש, זה הקוד שרת, זה אפילו הקוד שרת לא נכון, אבל נמשיך עם זה, הקוד שרת שיש לי עכשיו הוא בעצם ב-C, אבל זה המימוש הראשוני שעשיתי בפייתון, שאני בכלל לא משתמש בו היום, אבל הרעיון זה, כן, בסוף יש לי כאילו איזשהו פעולת גט שנותן לו דאטה, מוסיף את ההדרים, עושה את כל מה שצריך, ויש את הסיקרט שהוא עושה לעשות, כן, והאורקל בעצם בנוי על זה שהוא מחזיר חזרה את האורך, את הדאטה המוצפן, ואנחנו יכולים למדוד את האורך, כן, ואתה כלום, זה פשוט למנות על הכל ולרוץ על זה. גם פה, אגב, חשוב לציין שהמימוש שלי הוא כרגע בשפת C, מימשתי אותו גם בשביל מהירות, גם בשביל לינקוד שיותר קל עם OpenSSL, אז ספציפית המימוש הפריטוני היה מאוד, נקרא זה לא טוב, לקח הרבה זמן ולא עבד חלק, אז זה למה שיניתי את זה ל-C. מגניב, חזרה אלינו. מגניב, אז זה התוצאות של קריים, של התקיפות, באמת 1888 queries, די מהיר, אפילו בטבע של 2 מכונות וירטואליות, מגניב מאוד. ההגנה פשוט לא לאפשר דחיסה, מאוד פשוט. ובתכלס, כאילו ב-1.3 הורידו את האופציה בכלל של דחיסה. עכשיו נדבר על בלייכנבכר. אוקיי. תקיפת בלייכנבכר פובלשה על ידי דניאל בלייכנבכר בקריפטו 1998. אם השרת מאפשר לעשות החלפת מלפפונות מבוססת RSA, עם מנגנון פדינג שמאפשר בעצם לראות נקרא לזה את המפתח עם הרנדום המלא, אז מה שקורה זה שיש איזושהי בעיה. מה הבעיה? זה שיש אורקל מבוסס על השתי בתים הראשונים. תכף נדבר על מה בדיוק קורה. יש 4 דרישות גם. 1, RSA Exchange, מה הכוונה? קליינט ושרת חייבים להחליף מפתחות מבוססי RSA, כן? יש איזשהו פרימאסטר שיוחלף מהקליינט לשרת, וככה זה עבוד. התוקף יודע מה המפתח הפומבי, NE, כן? התוקף יש לו גם דרך לראות את הסייפר טקסט, סניפינג, MIT, whatever, ויתרה מכך, השרת יש לו איזשהו מנגנון חזרה של האם הפנינג היה נכון או לא. כמו שאמרנו, האם הפנינג היה 002 או לא, כאילו 0002 או לא, כי זה מאוד חשוב, זה הסיגנל שאיתו בעצם אפשר לעשות את התקיפה הזאת.
אוקיי, אז עכשיו רגע נצלול לכזה RSA Key Exchange, איך זה נראה. שרת שולח סרטיפיקט לקליינט NAE, הקליינט מרנדר 48 בתים פרימאסטר סיקרט, מה הוא עושה עליו? בעזרת סכמת PKS 1v15, מה הוא עושה? הוא עושה הצפנה, אומר, הסייפר טקסט שלי הוא הפליין טקסט בחזרת E מודל, כן? פליין טקסט זה הפרימאסטר סיקרט שלו, כן? הוא שולח את ה-C הזה לשרת, השרת מפענח, כי יש לו את המפתח הפרטי שהוא יכול לפענח את ההצפנה של הפומבי, הוא מקבל את זה, ושתיים, יש להם איזשהו סוד עכשיו הכי טוב ולעשות, לג'נרט ממנו את המפתחות האלה ולזרום משם, כן? כלומר, המשחק הוא אם התוקף יכול להשיג את הפרימאסטר, הוא ניצח, כן? זה המשחק. מגניב, עכשיו בואו נדבר שנייה על הפדינג של PKS 1v1.5, שזה בעצם קצת למה התקופה הזאת מאפשרת ומה הפורמט הזה. אוקיי, אז בסוף כזה, לפני ההצפנת RSA, יש לנו פרימאסטר שהוא 48 בתים, נכון? עכשיו אנחנו ממלאים אותו, אנחנו עושים לו פדינג ל-256 בתים, שזה 2048 ביטים, כן? ואיך זה נראה? 0, 0, 0, 2, ואז עכשיו מספיק בתים שממלאים את כל ה-256 בתים, שהם לא 0, ואז 0, 0, ואז הפרימאסטר. וזה החשבון למטה של איך זה נראה, כן? עכשיו, אז השאלה היא בעצם כזה, למה צריך את הפדינג הזה בכלל? למה צריך את הפורמט הזה? למה לא פשוט, נגיד, 0, 0, 0, 2, 48 בתים, כן? אז דבר ראשון, שאם הפרימאסטר היה רק 48 בתים, אז היה מאוד קל לשבור אותו, זה היה רק 384 ביטים. מה זה אומר? זה בעצם אומר שהחזקות שם, כן, של ההצפנה ב-RSA, החזקות יהיו קטנות, המספרים יהיו קטנים יחסית. והשבירה של זה היא מאוד יחסית קלה, כן, בעצם RSA על כמות ביטים נמוכה, נחשב לא מושחקים, ברוט פורס אפשר לשבור אותו. לכן, 48 בייט, שזה 384 בתים, חלש, שביר, מה שנקרא, כן, אז לכן אנחנו חייבים את הפדינג הזה עכשיו. אפשר גם להגיד, רגע, אבל בואו נעשה פדינג שהוא מספרים קבועים, כן? למה צריך רנדום? אז הרעיון הוא שאם לאותה הודעה אני מקבל את אותה, יש לי אותו פרימאסטר ואני מקבל את אותו מספר, אז זה לא חזק, כי זה שחזיר, כי בעצם פעם הבאה שזה יקרה, אני יודע, מגניב, אז אני יכול כבר לדחוף הודעה שלי, כי אני יודע מה הקסם, נכון? ולכן אני כל פעם חייב לג'נרט חדש, למנוע את התקיפה השנייה. וזה בדיוק הפורמט, כן? ה-0002 זה מה שמסמן שזה באמת פעולת הצפנה, רנדום נון זירו, אז זה מה שנותן לי למלא את המרחב המספרי, ובעצם נותן לי את הביטחון שהודעה לא תקבל את אותו סייפר טקסט או את אותו הקי שיצרנו פעמיים, כן? ואז יש את ההודעה עצמה, את הפליין טקסט. עכשיו, מה אנחנו יודעים בעצם, כן? אנחנו בתור תוקפים, מה הסיגנל שלנו? הסיגנל שלנו הוא, האם, לקחתי עכשיו צופן, שלחתי לשאר הפתח, בדק, האם הוא מתחיל ב-002, הוא מחזיר לי כן או לא. אם הסיגנל הזה יש, אני יודע לעשות את התקיפה הזאת, אם אין את הסיגנל הזה, אני לא יודע לעשות. עכשיו, איך זה עוזר לנו? אז מגניב, אז עכשיו מכל ה-256 בתים, אני יודע שהשתי בתים הראשונים הם 0, 0 ו-0, 2, אז עכשיו נשאר לי רק לנחש 254 בתים, נכון? תשמע, קשה ובלתי אפשרי, אבל אפשרי, פשוט יש לזה טריק מורכב שצריך, אוסף של טריקים ואלגוריתמים שצריך לעשות בשביל לפתור את זה. מגניב. אז איך האורקל הזה? זה עובד, נכון? אנחנו שלחנו סייפר, נפתח, קיבלנו, האם היה 0002 או לא? מגניב. יש הרבה דרכים, כן, שזה יכול לעזור. הוא סוגר תקשורת, זמן יותר ארוך, whatever. error code, יש פה דרך למצוא את הסיגנל. ובסוף אנחנו מקבלים ביט אחד של האורקל. ככה האורקל נראה, שוב, מימוש פייתוני, לא המימוש בסוף שהשתמשתי ב-C, אבל בסוף כאילו כן, זה הרעיון. מפענח, פותח, מסתכל, מתחיל ב-0.2, מחזיר true, אחרת false, נכון? מגניב. למה זה שמיש? למה אפשר לעשות עם האורקל הזה משהו? בסוף RSA הוא המומורפי. מה זה אומר? שלכל מספר S שהתוקף בוחר, אנחנו יכולים לעשות את הדבר הבא. סייפר טאג הוא סייפר מקורי כפול S בחזקת E מודן. בגלל הומורפיזם של RSA אנחנו יכולים לעשות את זה. עכשיו, מה הרעיון? הרעיון שאם אני עכשיו אשלח את C-Tag, אז בעצם הפתיחה תעשה על M-Tag, כן? על C-Tag וזו הפתיחה, נכון? איך זה ייראה בפועל? איך זה ייראה בצד שרת? הוא מקבל את הצופן ופותח אותו, כן? בשביל למצוא את M-Tag. מה יהיה M-Tag? מה זה C-Tag D מודל? C-Tag זה הכפל שעשינו פה, נכון? ואז יש לנו C כפול S בחזקת E, D מודל. עכשיו אפשר לפתוח את זה בגלל חזקות, אנחנו אומרים CD בחזקת כפול SED מודל. מה זה אומר? זה CD כפול S מודל.
מה זה CD? זה ה-plain text כפול ה-S שהתוקף בחר מוד N. ומה זה אומר? זה אומר שאם המכפלה שלה היא מתחילה באיזה 2, אז ה-plain text עובד, נכון? אז כל מה שקורה זה שהתוקף צריך לדעת לבחור S'ים נכונים בשביל לגלות מידע עליהם, כן? זה המשחק כזה. יפה. אז בעצם השרת תבדוק את ה-MS מוד N, האם הוא מתחיל ב-0.2, אם הוא מתחיל ב-0.2 מגניב, הוא יכול להחזיר לנו את זה, כן? אז איך אנחנו מסתכלים על זה? על כל הטווח מספרים הזה, כן? מה אמרנו? M כפול S מוד N, זה המספר שאנחנו רוצים שהוא יתחיל ב-0.02, נכון? כאילו זה מה שאנחנו מחפשים. אז אפשר להסתכל על זה בתור מספר שמתחיל בליטרלי 2, וגבול ב-3, כן? כי בסוף כאילו זה 3B. או מינוס 1, 3B מינוס 1 קטן שווה, כן? פה אנחנו מסתכלים. זאת אומרת, מה זה B במקרה הזה? B זה 2 בחזקת 8, K מינוס 2. בעצם זה אומר שהטווח פה הוא 2 בחזקת 38 מספרים, כן? זה כאילו המספר הזה שאנחנו מסתכל עליו. כאמור, יש פה מספר בטווח 2B ל-3B מינוס 1, שמקיים את כל הדברים האלה ומתחיל ב-0.2. זה מה שהאוריקל אומר לנו. אז בואו נעשה רגע ריקאפ, מה התוקף מתחיל איתו? מפתח פומבי, הסייפרטק שהוא הקליט, יש לו פרפיקס שהוא יודע שהוא זה, אוריקל שמחזיר לו אחד. ולכן יש לו 254 בתים לנחש, על כל המספרים שהם בין 2B ל-3B מינוס 1, כן, כמו שאמרנו. ולכן אנחנו נעשה פה איזשהו חיפוש בינארי. יפה. מה בדיוק נעשה? בואו נעשה את האינטואיציה רגע מול אלגוריתם בסיסי. אנחנו מתחילים איזשהו מספר, bn שווה 1000, כן? בגלל שאין שווה 1000, נניח, והמספר שאנחנו מחפשים הוא 237, אז אנחנו יודעים בגלל ה-2B, 3B פחות 1, שזה בין 200 ל-299, כן? התוקף יודע שהמספר שמחפש בין 200 ל-299, יש לו 100 אפשרויות לעבור, נכון? אז מה התוקף יעשה? התוקף יעבור על כל ה-S'ים שאמרנו שהם מקיימים את זה, כן, MS כש-S שווה 4, אז זה בעצם 237, 237 כפול 4 מוד 1000, כן? והוא יעשה את כולם עד שהוא יגיע לאיזשהו S 1098, ושם הוא באמת נמצא שהוא מקיים את זה. יפה. עכשיו, אם זה ה-plain text, המספר, כן, שאנחנו מסתכלים עליו, כל מספר. אז מה בעצם גילינו פה שתי דברים מעניינים. אחד, שהם הוא באמת בין 200 ל-299, כמו שאמרנו, ושהם כפול המספר שהוא מצא החדש, זה 1098. מוד 1000 הוא גם שם. את שני אלה אנחנו יכולים לשלב. אנחנו יכולים לשלב אותם ובעצם לגזור עלינו פעולת צמצום הטווח, כן? ולמה? כי MS מוד N הוא גם נבדק, אבל גם MS הוא גדול יותר מ-N, ולכן זה הצמצום טווח שאנחנו יכולים לעשות. אנחנו יכולים לעשות את זה בגלל אלגוריתם חלוקה, division אלגוריתם. מה זה אומר? זה אומר שלכל A ו-N גדול מ-0, קיים R שמקיים A מוד N, שווה ל-A מינוס RN, ולכן את הביטוי של MS מוד N, אנחנו יכולים להחליף ב-M כפול S מינוס R כפול N, או בצורה פשוטה, כמה פעמים כמה פעמים הורדנו את N, כן? מהסכום. וזהו, ואז בעצם למה זה ממש חזק? כי מה אנחנו מגלים? עכשיו אנחנו מגלים פה את הדבר הזה, כן? יש לנו איזשהו M שאנחנו חופצים, ואנחנו יכולים להגיד ש200 קטן שווה מ-M כפול 1098 פחות R כפול 1000, קטן מ-299. את זה אפשר לשדר בתור טווחים, נכון? ואז מה נגלה? ש-M גדול מהביטוי הזה, ו-M קטן מהביטוי הזה, ומה זה אומר? זה לכל R ולידי, זה עושה לנו טווח יותר קטן, ל-M. ואם נעשה את זה, אז בעצם אנחנו נקבל, איטרציה הראשונה אנחנו נקבל M הוא בין 200 ל-299, ואז נקבל M חדש שהוא בין 220 ל-260. ואז אנחנו נצמצם אותנו כל פעם. ואז מה זה אומר? זה אומר שאם אנחנו נעשה את האלגוריתם הזה מספיק פעמים, אנחנו מתחיל בטווח הגדול, וכל פעם נצמצם אותה עד ש-A ו-B, כלומר הטווחים, ייפגשו, ואז אנחנו נגיד, אז זה ממש הסוד. אז זה האלגוריתם. עכשיו, איך מאמירים את זה לסקייל גדול, כן? אז אנחנו מתחילים איזשהו מספר שהוא בין 2B ל-3B מינוס 1, ואז אנחנו מתחילים עם איזשהו S, ואז אנחנו ממשיכים לרוץ על ה-S הזה, כל פעם מוצאים את ה-S חדש, ואז מוצאים את הטווח החדש, מצטמצם לנו. ואז בסוף אנחנו פוגעים בטווח, כן? ואז בעצם אנחנו מצמצמים את כמות האפשרות האדירה הזאת למשהו סביר. כמה זמן, כמה זה עולה לנו בביצועים, אז באמת זה כמות פעולות גבוהה של 65,000,
ולכן לדוגמה של 256 בתים זה בערך 240 תשובות של כן, לצמצם את הטווחים, אז זה לוקח משהו, כאילו במקרה שלי זה לקח 7,400 queries, שפה אגב זה באמת גם קצת עניין של איך ה-queries האלה הולכים, אם הם נשלחים בצ'אנק, כאילו בעצם בבאץ' השרת והשרת עושה זה בבאץ', אז זה יותר מהיר מאם אני שולח אותם אחד, מקבל תשובה וכו', כן, הפינג פונג הזה הוא ממש משנה פה. כמובן של-1024 זה עולה, כן, זה עולה משמעותית. עכשיו, ב-2012 באודו הראה שבעצם עשה איזושהי אופטימיזציה שהראה איך עושים 10,000 עד 15,000 בשביל מפתחות בגלל 1024, איך עושים את זה שם. איך התקיפה הזאת בצורה מלאה נראית? אנחנו תופסים סייפר טקסט מ-TLS Handshake, קובעים איזשהו אינטרוול בסיסי M, בין 2B ל-3B מינוס 1, בוחרים איזשהו S, מחשבים את הסייפר החדש, שולחים לשרת. השרת פותח, מחזיר לנו כן או לא. אם התשובה היא כן, אנחנו מצמצמים את M, כי מצאנו S נכון. אנחנו עושים את זה כמות הפעמים עד שאנחנו מוצאים M1, וה-M1 הזה, כלומר, הטווח מצמצם למספר אחד, וזה ה-M. אוקיי, אז קצת יותר לעומק, מה אנחנו עושים, כן? האלגוריתם מתחיל, אנחנו נמצא איזשהו ערך של S, שאורקל מחזיר לנו yes, אז כאילו, אתה יודע, S ראשון, אנחנו יכולים פשוט ללכת לחפש ברוט פורס S שיקיים את זה, זה ארוך, ואיזשהו כלל אצבע זה שאנחנו מתחילים ב-S שהוא N חלקי 3B, ורצים ממנו ומעלים אותו. עכשיו, למה שם? כי הערכים יותר קטנים ממנו הם טריוויאליים, והם לא קופצים לאזור הנכון במרחב, כן? אז אנחנו צריכים איזשהו מספר מספיק גדול באזור הנוח של הכפילות האלה, ולכן מתחילים משם, עד שאנחנו מוצאים מספר שם כאלה. ולכן התחלנו ורצנו ואמרנו, מתחילים באיזשהו S, רצים, עד שאיזשהו S מקיים לנו, כן, הפדינג עובד, מזל לנו טור, מצאנו S. אחרי 436 קיבלנו את ה-S הראשון שלנו, מגניב. מה עכשיו? יש לנו S1, אז עכשיו, מה בעצם קרה? כן, יש לנו את S1, ובאמת ראינו ש-M כפול S1 מוד N, מתחיל ב-0.02. מה זה אומר? ש-M S1 מוד N, כמו שהראינו כבר בחוקים וזה, הוא בין 2B ל-3 מינוס 1. אז עכשיו אנחנו בעצם יודעים, זה קבוע, זה כאילו איזשהו כלל חדש עלינו. אנחנו יודעים לפרק את זה כמו שאמרנו, כמו שהראינו קודם, כן, אנחנו יכולים להשתמש בנוסחה הזאת ש-MS מוד N הוא MS מינוס RM. ולכן, R הוא איזשהו מספר, והוא מייצג את כמה פעמים N המורד פה. אז מה אנחנו מקבלים? אנחנו בעצם מקבלים שאנחנו יכולים למצוא, את הטווח של ה-R'ים, כן? כי מה אנחנו יודעים? אנחנו לא יודעים מה זה R, אנחנו יודעים ש-M הוא בין A ל-B, עכשיו, A ו-B אנחנו יודעים מה הם, כן? זאת אומרת, אנחנו יודעים לחשב אותם, אנחנו יכולים למצוא אותם מפה, כן? ואז יש לנו R מינימום, R מקסימום שאנחנו מוצאים, ואז פשוט יש לנו כמה ערכים של R שאנחנו יכולים לרוץ עליהם. יפה. אז עכשיו, מה אנחנו נעשה? אנחנו בעצם נסדר מחדש את הנוסחה, ואנחנו נקבל את הביטוי הזה. יש לנו 2B קטן MS מהרן, 3B, כן. ואז בעצם אנחנו יכולים לחלק ולהוציא בשביל למצוא את M באמצע, כן? כי אנחנו מנסים לתחום את M, זה מה שאנחנו מנסים לעשות. אז בעצם פה תחמנו את M, וקיבלנו M חדש, כמו שהראינו שם, כן? A חדש ו-B חדש. עכשיו, מה A ו-B יהיו? יופי. A חדש יהיה הערך המקסימלי בין הטווח הראשון לבין החדש שקיבלנו, ו-B יהיה הערך המינימלי בין הטווח הראשון שהיה לנו לערך החדש שקיבלנו. אנחנו נבחר את הקטן ב-B ואת הגדול ב-A, כן, אנחנו רוצים לצמצם את הטווח. זה גם הגיוני, כן. ולכן כל איטרציה כזאת של מציאה של A-B מצמצמת לנו את הטווח. ולכן בפרמטרים לדוגמה האלה אנחנו נקבל את הפעולה הזאת, אנחנו נריץ אותה, איזשהו N גדול, B 256, M 747, כן? ואז בעצם הטווח הוא בין 500 ל-700, מצאנו איזשהו S שמקיים, ואז אנחנו נעשה את הפעולת חישוב הזאת, כן? אנחנו נחשב את R ו-R מינימלי, R מקסימלי, לפי הנוסחות שכבר ראינו, ונקבל אותם, יש לנו ערך אחד של R וזה אחד. עכשיו, בגלל זה עכשיו אנחנו נחדש מחדש את הנוסחה הזאת,
את הנוסחות האלה עם ה-R'ים שקיבלנו, סליחה, את הנוסחה הזאת עם ה-R'ים שקיבלנו, האלה מלמטה פה, כן? את הנוסחות האלה. נחשב אותם עם ה-R'ים שקיבלנו, שהוא מצאנו שהוא 1. ואז אנחנו נחשב אותה, כן? ואז בדיוק מה שאנחנו עושים פה, שמענו את 4, 7, ואז מצאנו את ה-M 4, 7, 4. עכשיו, זה כאילו, פה בדוגמה זה יתכנס באיטרציה אחת, כמובן שיש פה הרבה יותר איטרציות, זה יכול גם לאלפים של איטרציות. במפתח אמיתי, הדבר הזה ייקח הרבה מאוד איטרציות, או בערך 240 איטרציות, בערך מה שקרה פה, במפתחות אמיתיים. זהו, אז עכשיו, הרעיון הוא שאחרי הטווח הזה אנחנו רוצים למצוא את ה-S הבא, כדי לעשות את זה באיטרציה. מצאנו S, כאילו איך האלגוריתם עובד, מצאנו S, תמצאנו טווח, מצאנו S, תמצאנו טווח, מצאנו טווח, עד שאנחנו מגיעים לממש טווח שמתכנס, וזה המספר. אז יש לנו A ו-B חדש, ואנחנו בעצם נחשב על סמך ה-S הישן, את ה-R החדש, נמצא את ה-S הבא, וננסה, נעבור בטווח הזה של ה-S'ים, וננסה כל אחד מהם עד שנמצא את ה-S הבא. כשנמצא את ה-S הבא, נקדם את ה-R ונמשיך לחפש את זה, כן? וזה הרעיון, זה החישוב שאנחנו נעשה, וזה האלגוריתם שכל הזמן נעשה. זהו, ואת הפעולה הזאת נעשה הרבה פעמים, ועכשיו, בברוט פורס, הפעולה הזאת של למצוא את ה-S הראשון תיקח 65 איטרציות, במחשבה חכמה כשאנחנו מתחילים ב-N3B זה ייקח פחות, וזה הרעיון, כן? ואז האיטרציה הראשית זה, תמצא AB בשביל למצוא את ה-S, תעבור על הערכים, אם האורקל S, תעדכן את S, לצמצם את AB, AB שווה 1, כן? לא, אז תחזור ל-2C, ותעשה את זה באיטרציה, כן? עד שאתה מגיע למצב שהם מתכנסים. אם הם מתכנסים, זה מה שחיפשת. זה הדוגמה של כמה זמן זה לוקח להתכנס, כמובן במפתחות קטעים, זה גם יכול להיות יותר, במפתחות ארוכים הרבה יותר מזה. עכשיו, השוני העיקרי פה זה שקריים, בקריים יש לנו כזה, האסטרטגיה, כן? האסטרטגיה בקריים מנתש בית אחד, ובבלכנבאכר זה למצוא מספר מאוד גדול. בראונד אחד יש בקריים כל מיני ניחושים, זאת אומרת, ניחוש לתו, כן, לפי תו, עכשיו, יש גם יותר תווים, לא יודע סינים, אז זה פתאום גם צומח בקריים, לעומת זאת בבלכנבאכר, זה פשוט למצוא כפילה של S, או S, כאילו S קבוע, כן. מה מצטמצם? אז בסוף בקריים, בכל איטרציה אנחנו מורידים את כמות התווים, בבלכנבאכר אנחנו מצמצמים את הטווח של S, אז או כאילו של למצוא את M. סוג האורקל בקריים הוא האורך, וסוג האורקל בבלכנבאכר הוא פשוט כן או לא. ושוב, בלכנבאכר לא מנחש בתים בודדים, הוא תמיד מנחש, הוא מצמצם את האינטרוול, כן? עד שהוא מוצא את הערך שמקיים. ועוד פעם, מימוש פייתוני נאיבי, זה לא מה שהשתמשתי בו בשפת C, אבל זה מסביר די טוב, כן? בעצם איך התקיפה מממשת, אנחנו נעשה את סטפ 2A, אנחנו נחפש אותו, נמצא את S, אנחנו נעשה את סטפ 2B בשביל לצמצם את הטווחים, וסטפ 2C, כאילו ננסה להבין אם הטווח יצטמצם לאותו מספר, אם כן, זה המספר, אם לא, פשוט נמשיך לרוץ מחדש, כן? זאת אומרת, נקפוץ ל-2A חדש. זה האלגוריתם, שוב, הפייתוני לצמצום האינטרוול, אגב, יש גם ספריות שעושות את זה, כן, אבל שוב, אני לא השתמשתי בזה, בסוף בהגשה, זאת אומרת, מימשתי בהתחלה את זה, אבל אז ראיתי שזה גם, מימוש עם OpenSSL לא עבד לי טוב, התממשקות, כי היה צריך להשתמש בכזה עטיפה של פייתון ו-C, לא היה טוב, עברתי למימוש C מלא, זה התוצאות של בלכנבאכר, מפתח באורחות 46, בית לבית, 7,500 כמעט ניסיונות, לקח שנייה 26. עכשיו, אני כן חשוב לציין שבהתחלה מימשתי את זה בלי באצ'ינג, מה זה אומר? זה ממש כל ולידציה היא אחת, זאת אומרת, אני שומע בקשת HTTP אחת לשרת, הוא מבדר ומחזיר לי תשובה. וראיתי שזה לוקח המון זמן, ואז אמרתי, אני פשוט ממש באצ'ינג, שהלקוח יכול לשלוח אוסף של סודות לשרת, והשרת יגיד לו עבור כל סוד אם זה בסדר או לא, ואז באמת במקרה הזה זה יצא ממש מהר, משהו שבגדול פשוט רציתי למצוא מנגנון שמאפשר לי לראות שהדבר הזה עובד מהר, כן? מגניב. עכשיו, לבלכנבאכר גם מצאו וריאנטים ב-2016 וב-2017. 2016 בראון, SSL סרבר, TLS 1.2, גם משהו שמיש גדול בעולם, ורובוט 2017,
אותו אורקל בדיוק ב-F5 בסיטריקס בסיסקו. כמה וכמה מימושים, קשוח מאוד. שיבש את העולם. ההגנה, עוד פעם, לא לעשות החלפות מפתחות RSA, רק להשתמש בקליפטיק כעורף דיפי-אלמן. זהו. זה התקיפות, זה ההצלחה שלהם, הסטטיסטיקות שלהם, קונפיגורציה חולשתית לעומת לא חולשתית, אמרנו פשוט להוריד את הדחיסה ולהוריד את לא לאפשר החלפת מפתחות מבוססת RSA, רק על ECDHE. שתי החולשות, חולשות מימוש, לא חולשות במתמטיקה, כן? הדמואים זה הקריין, אני מריץ את השארת תקיפה של הקריין. עשיתי את זה גם יותר מהר, כן? כי במציאות זה רץ יותר זמן, ורציתי שזה יוצג יחסית מהר. אז זהו, באמת אנחנו יכולים לראות ככה שהוא מנחש סודות, כאילו מנחש את התווים במיקום הנכון. זהו, אז כזה, זה ממש הסוד שהוא מפענח. גם פה זה לוקח, זאת אומרת, במציאות זה לקח יותר זמן, גם פה אפשר לממש בעצם איזושהי לוגיקת שליחה של כמה תווים וולדציה שלהם. פה זה היה פחות איטי מבלכנבכר המלא. בלכנבכר זה היה באמת התקיפה הראשונה בלי הבטשים הייתה, לפי דעתי סדר גודל 10 דקות, זה לקח משהו מאוד מאוד ארוך, גם בגלל צמצום טווחים הכל, סופר ארוך, וזה קריים. ועכשיו בלכנבכר, זה כבר ממש עם הבטשים, כן? הרעיון הוא שאני שולח כמה שאילתות ביחד, והוא מבדל לי את כולם, וככה אני עושה את זה חכם יותר, כדי לחסוך את הטראפיק של הנטוורק, ממש מראה את זה, וזה התוצאה. באמת משהו מאוד מאוד מהיר, בגלל שהוספתי את מנגנון הבטשינג. עכשיו, בלי מנגנון הבטשינג, זה 10 דקות. היינו מחכים הרבה מאוד זמן לראות את זה. זהו, זה המאמרים שהתבססתי עליהם בשביל בעיקרון, לא רק מאמרים גם מערפים, בשביל כזה להבין, להתעמק, אין לי משהו מעניין להגיד פה. בסוף.